אוקיי, סרטון המדגים הכנת בד פחמי במסגרת השתלמות מיומנויות שדה. לצורך העניין, קודם כל הכנו מדורה על סאג', שטח חשוף מבחינת בטיחות, חשבות כמובן בנושא הרוח. הכנתי גם פחית, עשיתי חור באמצעות הסכין, עשיתי חור במרכז כדי שיהיה יציאת אוויר. פחית רגילה של קפה, אוקיי, פחית ריקה. דבר נוסף, בד מכותנה, אוקיי, אותו אנחנו נהפוך לבד הפחמי. אני מכניס וסוגר ושם בתוך האש. נותן לזה ככה, נותן לזה להידלק, ונחכה שהעשן יתחיל, שהכוסה תתחיל לעשן. זהו, ועכשיו אנחנו מחכים. כמובן אמצעי בטיחות, הכנו לנו זרנוק מים ליד. לעצור? שטח חשוף כבר אמרנו, כן, לעצור. תראו איזה יופי הקופסה מעשנת. אוקיי, עכשיו לאחר משהו כמו חצי שעה בערך, פחות, אתם יכולים להסתכל, העשן, הפחית כבר לא מעשנת, זאת אומרת שהבד הפחמי כבר די מוכן, ואנחנו מוצאים אותו להתקרר. נשים אותו החוצה בזהירות, נשים אותו כאן, רחוק מהאש, וברגע שהוא יתקרר נפתח ונראה מה מצב הבד. אוקיי, נתנו לקופסה להתקרר. כן מאוד. בואו נראה מה יצא לנו. הנה גוש פחם. יצא לנו גוש פחם. בסדר? זה הגוש הפחם. שנייה, בא לי להראות. עכשיו להדליק אותו ולנסות להדליק את האש עם האבן אש. ועד כאן הדגם של ההדגמה של הבד הפחמי. מקווה שנהנתם.